אהלן יוטיוברים צעירים, כאן, שם ובכל העולם. סופר פי גיימינג כאן, ואיתי אלופי 241. איפה אתה אלופי? איפה אתה מתחבא? מה אתה עושה? שלום. היי. אל תתחבא. היום אנחנו בפרק ראשון של מיינקראפט מיני גיימס. אני יודע שלא צילמתי כל כך הרבה זמן לחמשת הסאבים הנהדרים שלי, באמת, אני אוהב אתכם. 5 עוד שניות, עוד 5 הוא שניות. אחד מהחמישה. אנחנו היום אוקיי. מצלמים, היום אנחנו מצלמים פרק ראשון במיינקראפט מיני גיימס. אנחנו כאן במשחק TNT Wizard ב-iPixel. אני הולך לגמא. בוא נהיה ביחד. עזוב, אנחנו ביחד. פשוט, אם אתה רוצה, זה הנקודה הכי קרובה לבסיס של האדומים. או, הנה הם באים. בעצם אנחנו בכל משחקים מקרה, וויזארד, שזה TNT Wizard. זה משחק שבו אנחנו אמורים לפוצץ את הקבוצה היריבה, להשתלט על... אוקיי, זה לא היה רעיון טוב. זה אתה. ראיתי אותך. להשתלט על שלושת הנקודות ולקבל 2,000 נקודות, אני חושב, 1,800 אולי. ואז כאילו מנצחים את המשחק. לא, פיגי, תעצור אז, שנייה, בא לי להיות איתך, תסתובב. מה קורה? מה יש לך? תן חכה, פיגי. בוא, פיגי. להביא את האפוקליפסה לעולם, בסדר? פיגי. לא רוצה, לך מכך. הוא מטריד אותי. בכל מקרה, אנחנו לקחנו קיט של קוסם קרח, אייס וויזארד. אנחנו יכולים או לראות, טוב, אני כבר אסביר על הקיטים. אנחנו יכולים או לראות קריית קרח כזאת, או לעשות חומת הגנה מקרח. והנה, בדיוק מישהו יראה עליי וזה חסם. ייי. בואו נלך לשם. יש 5 קיטים במשחק, 2 מהם הם רק ל-VIP. טוב, אז יש, לא ל-VIP, יש קוסם קרח, קוסם אש, וקוסם אנרגיה כזה חנון, ויש 2 קיטים שהם ל-VIP, שזה קוסם חיים וקוסם מוות, נקרומנסיה, אני כבר לא זוכר. אוקיי, אז בואו חדל פטפוטים, בואו נשחק קצת. אנחנו כבר מובילים עליהם לא בהרבה. משום המשחק הקודם היה יותר כיף. כן, אני לא יודע. המשחק כנראה פשוט הקודם היה יותר מעניין. הוא היה יותר מעניין כי כל האדומים שם היו נובים, הבלנו עליהם 900, 100 על ההתחלה, זה בטח סיבה. פיגי, איפה אתה? רוצח אנשים, איפה אני יכול להיות? עכשיו אני מת. ספינת בסיס, ביי. איפה אתה? אני הולך לשים כמה חומות מסביב לאלפא. או שזה בטח. אני חושב שראיתי אותך כרגע, הוא העיף אותך, אני חושב. אני תקוע בקרח. תקוע בקרח? אני תקוע בקרח של אתה תקוע בקרח, אה? אני תקוע בקרח. איפה אתה? אני הנה, יוצר חומות. תסתובב אחורה, תסתובב. אני רואה אותך, תקשיב. תקשיב, תסלחו לשחף, הוא... שחר. סליחה. תעשו לשיתוי קלוזה. הוא די חדש במיינקראפט, אז הוא פוחד להסתובב לבד, נכון תינוקי? אתה פוחד להסתובב לבד? אתה מפחד שהאדומים ירביצו לך חמודי? לא, אני אסך לך. חודש במיינקראפט זה בוגר מאוד. חודש במיינקראפט זה שום דבר. כי אני כבר 3 שנים במיינקראפט. אני גאה בך. ואני פרו ואני גאון. בוא נשמיד את פיגי. איפה אתה פיגי? בוא. לא רוצה. אני אשמיד אותך. רוצה שאני אוכיח לך עד כמה שאני פרו, כמה בלוקים TNT יכול ליפול לפני שהוא מתפוצץ. מה? 77, תחפש בכל מקום 77. אני יודע את זה כי אני פרו וכי הסתכלתי ביוטיוב. בסדר? אז זה ככה עובד, חבוב. ככה החיים עובדים. אאוץ'. אני מצאתי לא, להסתכל.
מה? מה, אבן? טוב, הוא מראה לי תמונה שתצא לא תרצו לראות. עכשיו בואו, במקום שנדבר שטויות, אולי תספר לנו על הרומן שלך במשחק הקודם שחר? מה אתה אומר? אין לי שמש של מושג על מה מדבר. יוליה מסכנה מהקבוצה האדומה ושחר שלנו כאן. בדרך אגב, היה להם איזה רומן פצפון, בוא נגיד שהיו כמה שיפטים ברומן הזה. סך הכל לחצי על שיפט, אפשר לחשוב, והיא גם החזירה לי שיפט. וואו. ודרך אגב, אם אתם יודעים שלי קוראים שחר ואתם רוצים לדעת איך במקרה קוראים לסופר פיק. לא, אני לא רוצה שתגלה שם אמיתי שלי, זה שם בדוי. קוראים לו אנונימי. יש. מת עליך. יואו, הבחור הזה, הפנדה החומה הזאת לא הולכת מכאן. זה כאילו, זה לא שהוא דוב חום, זה פשוט הוא פנדה אבל הוא בצבע חום. איזה מין סקין זה? הסקין שלי לעומת זאת הוא סקסי מאוד. למה אתה לא רוצה שידעו איך קוראים לך, כי סופר פיג גיימינג זה שם הרבה יותר מגניב מהשם שלי. שלך זה אחלה שם. אבל יש בו רק 2 אותיות. הופה! עכשיו אתם יודעים, חברים. סתם, האמת שאתם יכולים אם ממש בא לכם 5 סאבים יקרים שלי. אני מקווה שעוד סאבים אחרי הסרטון הזה. בבקשה, אני בודד, תעשו לי סאב, תעשו לי לייק בבקשה. בכל מקרה, אתם יכולים לבדוק את הערוץ הקודם שלי ויש שם את השם שלי פשוט אז. אבל הנה, הם לא יודעים איך להיכנס טוב לערוץ די, הקודם קוראים לי שלך. לי זייד, יש לי שם סיני, בסדר? לא רציתי שתגיד את השם משפחה שלך, חידדתי שם פרטי זה בסדר, אבל אם אתה מתקן את המשפחה, אוקיי. וניצחנו חברים, אפילו לא שמתי לב שהגענו ל-2004 נקודות. תודה לכם שהייתם איתנו היום. אם אתם רוצים לראות את אלופי בעוד סרטונים, תעשו לנו לייק וסאב. אם אתם לא רוצים לראות אותו, תעשו עוד יותר לייק וסאב, כי אני לא רוצה לראות אותו. אני הייתי סופר פיג גיימינג, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.